אלון ברנע, זה מתקשר לגמרי למה שעכשיו קרן אמרה, שבעצם מה קורה לסטודנט, לחדווה, שנכנס לקורס שלו ומבין שהוא צריך גם עכשיו להיבחן לפי הכישורים שלו. האם יש לנו יכולת לעשות איזושהי, למזג בין הכשרה שהיא הכשרה יותר מקצועית בתחומי הנדסה, לבין הכשרה אחרת, הכשרה של כישורים, שבאמת ללמד אותו להמשיך ללמוד לעד? אז הנושא של המדידה הוא באמת אחד האתגרים הקשים בכלל בפני הרצון לעשות כל שינוי. אחד, בכלל אפקה כמוסד אקדמי, נפל לנו האסימון לפני 5 שנים, שזה בכלל תפקיד שלנו, שזה בכלל אחריות שלנו. המקום של לקחת אחריות זה הצעד הראשון בלנסות לעשות איזשהו שינוי. אם אנחנו נזכור את השיח לפני 5 שנים, לפני 5 שנים לא היה כנס דה מרקר אפקה בנושא של כישורים, דיברו על זה, האנשים שעסקו בזה כבר הבינו, אבל לא האקדמיה קיבלה את זה כתפקיד שלה, וגם לא התעשייה דיברה במילים כל כך חד משמעיות, שזה באמת חלק מההוויה. אז קודם כל לקחת על זה אחריות. מדידה, שומו שמיים. עכשיו תחשבו, אנחנו יושבים פה, אז בסדר, יש דוקטורט בפסיכולוגיה, בהייטק, אבל אנחנו מהנדסים, אנחנו יודעים להכשיר דברים מדויקים, אנחנו יודעים למדוד דברים מדויקים, וואלק, איזה יום שחור נפל עלינו שאנחנו צריכים למדוד כישורים, אנחנו לא יודעים עוד לעשות את זה. אז אנחנו עכשיו באיזשהו תהליך, באמת באפקה, אנחנו מנסים למצוא את הדרכים, וזה נורא פשוט להגיד, נורא מסובך לעשות, נורא מסובך גם לשכנע את עצמנו פנימה שיש כלים שאנחנו יכולים כמוסד אקדמי שבסוף צריך לחתום. לחתום על הבוגר. קשה לשכנע גם את המרצים, את הסטודנטים. ודאי, גם לשכנע את המרצים שהם עצמם לא עברו הכשרה בלהכשיר לכישורים. ועכשיו אנחנו אומרים, מתוך תפיסה, לא, אנחנו לא עושים קורס בכישורים. זה צריך להיות משולב בתוך ההכשרה היומיומית. זה חלק מההכשרה. אז אנחנו באים לאנשים שהם מומחים בעולמות התוכן שלהם, הם כבר מלמדים בצורה מסוימת, חלקם כבר 10 שנים. אומרים להם, אוקיי, צריך לשנות קצת איך אנחנו מלמדים, צריך לשלב בזה גם כישורים, ועכשיו אנחנו גם חייבים לעשות מדידה. תהליך מאוד מאוד מסובך, והאמת, המפתח בסופו של דבר פה הוא גם איזושהי שפה משותפת עם התעשייה, שאם לנו תהיה איזושהי צורת מדידה מסוימת, זה יהיה מקובל גם על התעשייה, באמת בתור איזשהו סקור קארד, במקביל לתעודה במקצוע, בפרופסיה, שאז באמת יודעים להתייחס. כן, אני מניחה, אבל שלמכללת אפקה לבד, זה, אנחנו פחות מדברים על זה. העניין, ההקשר הוא באמת של כל האקדמיה שלכם ושל כל הגורמים אתכם באקדמיה, לעשות איזשהו שינוי כזה, ואנחנו יודעים ששם תוכנות לאט. אז זה נכון. קודם כל אנחנו רואים את עצמנו גם כחלק מהרצף החינוכי בכלל, ובוודאי כחלק מהתהליך שעובר את האקדמיה. יש כמה פורומים באקדמיה, כמו הפורום לחינוך מהנדסים שמוסד שמואל נאמן מוביל, ואנחנו חלק מהעשייה שם, ואנחנו בהחלט מנסים לעשות את זה ביחד. כל מוסד בקצב ובאומץ של ההנהגה שלו צועד את הצעדים קדימה, אבל אנחנו כולם מבינים היום, האמת היא, מה שקורה זה מוזר, אולי לא כל כך מוזר, טבעי, כולם מבינים שצריך לעשות, כולם די מבינים גם מה צריך לעשות, עוד לא כולם מבינים באותה צורה איך לעשות, והפער באומץ לעשות הוא מאוד מאוד גדול. אז אני רוצה קצת, שירי, אני אשמח ככה לדבר איתך על משהו יותר באמת על המיקרו של הניהול. שירי, את בעצם אין לך השכלה אקדמית, יש לך השכלה מסוימת.